מי הוא האיש שמבזבז לנו את הכסף לפי מצב רוחו? ומה השאיר לנו יאיר חזן מכהונתו? ובכן, לא הרבה. בשנת 2003 הוציא מכרז לפינוי אשפה. לאחר זכייתו של קבלן, החליט חזן לפטרו אחרי חודשים בודדים. עד היום אנו חיים בלכלוך ובהזנחה. אבל זה כנראה לא מספיק. כמה עלו לנו הפיטורים שנעשו שלא על פי חוק? 6 מיליון שקלים. 6 מיליון שקלים הוצאו מקופת העירייה. לא לחינוך, לא לפיתוח עסקים, לא לעידוד תעסוקה. אנחנו בסך הכל שילמנו פיצויים. אנחנו לא מוכנים לשלם יותר על המחדלים של חזן. לחזן ניסיון שכולו כישלון. לא נותנים לו הזדמנות שלישית. חזן פגע באופקים. הפעם משאירים את חזן מאחור.